היה איזה מקובל בצפת שאמר שהעולם התחיל עם פיצוץ. הוא קרא לזה שבירת הכלים, וזה הארי. ברור לנו שכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם מאיזה מקור שהוא, מאיזה נקודה אמצעית, העולם התחיל להתפתח ולצאת ולפרוץ, עד שהקדוש ברוך הוא אמר לעולם די, זה הגודל שאני מעוניין, וזהו זה. הנקודה האמצעית היא האבן השתייה. מקורות פלסטינים הביאו הבוקר לידיעתנו כי התגלה כתם מים בצד המזרחי של אבן השתייה. רשות העתיקות ומשרד הדתות בודקים את הסיבות לכך מול אנשי הוואקף המוסלמי, המכחישים את הידיעה. מקורות חסויים מדווחים על פנייה מצד אנשי דת מוסלמים להיוועץ עם רבנים מקובלים, בשל העובדה ששני הצדדים מאמינים שעליית המים באבן השתייה מבשרת על פי הכתובים את תחילת הפורענות שתפקוד את העולם באחרית הימים לפני הליך הגאולה. מקום המקדש הוא איפה שהיום נמצאת כיפת הסלע. ארון הברית היה בתוך קודש הקודשים על אבן השתייה. وحتى الان ما قدروا يوجدوا اي حجر مش بس هنا وفي البلده القديمه هي الحفريات قائمه ما وجدوا شيء الاسلام יש له زمين تخونه של ניסיון לגנוב אותנו כן במובן הרוחני ובמובן הגיאוגרפי נכנסתי באותה תקופה שעשינו סיורי הכנה לקראת פיצוץ כיפת הסלע. אסור לנו היום לעלות להר הבית. ישנו איזשהו סוג של שיתוף אינטרס שהר הבית יישאר במצבו הקיים, דהיינו בשליטת האסלאם, ושיהודים לא יעלו אליו. אני אשמח מאוד לפגוש את השייח אל-מסברי ולדבר איתו ולשוחח. الوضع السياسي لا يسمح للسياسه لا يسمح. התפילה בכותל בנסיבות האלה היא תפילה מזויפת. אני לא רוצה קיים, אני רוצה עכשיו. והאבן שהיא מרכז העולם זה אבן השתייה, שהאבן הזאת היא באה הושתת העולם ונברא כל העולם. כל בנוי על אבן השתייה, כל העולם שאנו מסתובב מסביב אבן השתייה, ואבן השתייה זה יסוד העולם. הכאוס שם הוא למעשה מאוד מאוד גבולי, כאילו זה המקום שאלוהים עצר את העולם והשתית עליו את כל העולם. לאן הרסול מוחמד סלאללה עליה וסלם ערג'ה מנה الى السماوات العلى البي شلون شتت التوتكلو شخلوقين على الكون مسكين على دبر واحد اوتو كيلومتر على كيلومتر او لاوتو اغان كدوش יש التوتو تفكيك ده شده تعفه كوسبي ذا روك از ذا بليس وير ذا هولي تمبل ستود فور ماني سنتريز ايفريبودي has his roots on Jerusalem, every man, not only the Jews. Jesus Christ is a real rock. He is the source of the water of life. בפעולה של הבריאה היה משהו מאוד אכזרי. בעולם היה מים במים, ואלוהים הפריד את המים העליונים מהמים התחתונים, וקבע שאלו השמיים וזאת הארץ. כתוב, יקבו המים מתחת את השמיים אל מקום אחד ותראה היבשה. אומר המדרש שהמקום האחד הוא בעצם אבן השתייה. שם אברהם אבינו עקד את יצחק. זהו מקומו של קודש קודשים בבית ראשון. זהו מקומו של קודש קודשים בבית שני. המקום הזה הוא המקום הכי קדוש לעם ישראל והיהודים. יש איזה אלמנט ביניים שהוא גם רוחני וגם גשמי. וזה המילים. החומרים של קיום, החומרים של הבריאה הם אותיות.
שפה עברית זה כוח בורא, זה כוח יוצר, שהרי בדיבור ברא אלוהים את העולם. ואז יש את השאלה, כאילו, מהו הדיבור שבונה, מהו הדיבור שיוצר? חוכמת הקבלה זה חוכמה שאדם יכול לברות עולמות. טלפורטציה. קפיצת הדרך. אפשר, תיאורטית, להיכנס פה. אדם יכול להיות עכשיו פה, ורגע אחד יכול להיות באמריקה. יעשו פה איזה פעולה. על ידי שם קדוש הוא קופץ. ולהופיע במקום אחר. שמעתי שיש רטיבות באבן השתייה, ואנחנו שמענו על זה שזה דבר גדול מאוד, שזה מראה על קץ הגלות ותחילת הגאולה. العلامات الكبرى ان الشمس كانت تشرق طبعا من الشرق الى الغرب لان تنعكس اتجاهها من الغرب الى الشرق الريح هي لدام يروشلايم نفكات وكل التنوعه של מערב מזרח מאורגנת מחדש והיום הזה הוא יום שכל המהות שלו הוא היפוך מערכות ושידוד מערכות פעם הבאה שיעלו המים מהתהום זה יהיה דרך המקדש. והפעם זה לא יהיה על מנת להחריב את העולם. הפעם זה יהיה על מנת לרפא אותו. If you will come here, you will close the door. If you will knock on your door, here. זה יש לך חמר, אבל קצת כאלה, ואפילו שם? לא. אני לא רוצה כתובה, אני מתחתת.